מאוד יפה זה! וואו! לא! לא! האיש הזקן, הוא יכול להיות פה. אז אנחנו צריכים לבנות האוהל בשקט, בשקט! יופי, האוהל מאוד יפה. מה אנחנו עושים פה? הייתי בית קטן. זה כל כך יפה. וואו, בן, זה מאוד יפה. בית קטן. יופי. אנחנו אוהבים את זה. באתי כמורה קינגבו. מי? אני יודע שאתה מאוד עצוב. אנחנו בנינו בית אנחנו בנינו אוהל אבל האמין אותי בני, האמין אותי, אנחנו יכול לעשות הכל. אנחנו חזקים. כן, אנחנו בונים בית גדול עכשיו, כי אנחנו יכול לעשות את זה, יכולים. יואו! אחת, שתיים! שלוש, משפחה! אנחנו נוטעים גן יפה. כן, בבית הגדול שלנו, כן. יופי. הריח. האם אני יכול לחזור?